בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת פנחס. אתמול חיפשתי על מה להעביר שיעור, אז איך אני עושה בדרך כלל? אני מחפש אצלי על מה שכבר למדתי. אחר כך אני מחפש איזה עוד מדרשים יש לחקור בהם שלא התעסקתי בהם. ואז אתמול הופתעתי, הייתה לי הפתעה שיש כמה מדרשים על המפטיר של הפרשיה שלנו. המפטיר. ומה עוסק המפטיר? ביום השמיני עצרת תהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם עולה איש אגף לפרוח לאדוני, פר אחד, עין אחד, כבשים בן שנה, 7 ימים. נחתה ונזכם לפר לילה כבשים כמספרם כמשפט, וסיר חטאת אחד בלבד לא תמיד ומתחתה ונזכם. זה הפסוקים. כלומר, על מה מדובר פה? איזה חג? לא. שמיני עצרת. לא חג, זה לא חג סוכר. כידוע, כן? שמיני עצרת, חג בפני עצמו לעניין פזר. פזר קשה, כן? אתה זוכר את השתגות? טוב, פזר, פייס, זמן וכו'. אז שמיני עצרת זה חג בפני עצמו. לכן לא כתוב הוא ביום השמיני, אלא ביום השמיני. זה לא המשך החג הסוכות, אלא זה חג בפני עצמו. ופה המדרש מתחיל להעריך ולדון בחג הזה. בואו נראה את המדרש, אחר כך ננסה להבין מה היה לו קשה למדרש. אומר המדרש עוד כ"ג: ביום השמיני עצרת תהיה לכם, זהו שאמר הכתוב יספת לגוי השם, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, הוספת שלווה לדור המבול, שמא יקריבו פר אחד ועיל אחד, לא דיין שלא כיבדוך אלא אמרו המן נבן אלוקים, וכן לסדומים, וכן לפרעה, וכן לסנחריב, וכן לנבוכדנצר, שמא יקריבו אחד מהם פר אחד ועיל אחד, לא דיין שלא יקריבו אלא יכיסוך, ולמי נראה להוסיף שלום וכבוד לישראל, שנאמר יספת על הגוי השם ואין גוי אלא ישראל, שנאמר מי כמך ישראל גוי אחד בארץ. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, עליך ניתן לנו את המועדים ועלינו להיות מכירים לפניך קורבנות כראוי. נכבדת. עכשיו זה המשך הפסוק, בעצם הפסוק אומר ככה: יספת לגוי השם, נכבדת, נתת לנו ראשי חודשים ואנו מכירים לפניך, שנאמר ובראשי חודשיכם. בפסח הקרבנו לך, ראש השנה הקרבנו לך, יום הכיפורים הקרבנו לך, וכן בחג אפילו מועד אחד לא ביטלנו. אמר כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, עליך להוסיף לנו מועדות ועלינו להיות מכירים לפניך ומכבדים אותך. יספת לגוי, נכבדת, רחקת כל קצווי הארץ. אמר להם הקדוש ברוך הוא, חייכם אין לי מחסיר ימים טובים מכם, אלא אני מוסיף לכם מועדות שתשמחו בהם, שנאמר ביום השמיני עצרת. אז אין לי מה? זהו. מחזיר, אבל הכוונה פה בלשון מחסיר. טוב, קודם כל בואו ננסה להבין איזה שאלה פה מציקה למדרש. השמיני. מה זאת אומרת? חג בפני עצמו, אז הוא מתחיל, הוא לא קשור לחג הקודם. אז הוא לא צריך להיות, הוא היה צריך להיות בחודש השביעי, ב-22 לחודש. בסדר, יפה. עוד שאלה. למה הוא חג בפני עצמו? למה הוא חג בפני עצמו? עוד שאלה. זה עצרת. מה זה עצרת? מה אתה אומר? למה הוסיף אותו? המושג הזה עצרת. למה החג? עצרת זה עצירה. יום קדוש, יום עצירה. לא עושים מלאכה. למה החג הזה? למה החג הזה? כלומר, תסביר מה אתה מתכוון. למה החג הזה? למה הוספת אותו? עם ישראל יש פיגועים בחגים? או, יפה. כלומר, אנחנו יודעים מה המשמעות של כל חג.
למה יש לנו את פסח? יצאנו ממצרים. שבועות, קיבלנו את התורה. סוכות, קיבלנו סוכות, כראש השנה, יום תרועה, כתוב משהו בתורה, יום תרועה יהיה לכם, זיכרון תרועה. בפשט אפשר לומר שזה לזכור את עקדת יצחק. חז"ל מסבירים לנו שזה גם יום הדין, אבל כתוב בתורה, יום זיכרון, זיכרון תרועה, יום תרועה. כיפור, כי ביום הזה יכפה עליכם, שמיני עצרת. חד. מה כתוב? והקרבתם הולך חדש. כלום. כלומר, אז בעצם מה השאלה של המדרש? למה? רגע, מה החג הזה? מה זה החג הזה? מה עניינו? לעבוד הבורא יותר. מה? לעבוד הבורא יותר. מה זאת אומרת לעבוד הבורא יותר? לשנוא יותר. כל החגים אנחנו צריכים לסתכל לו. עם ישראל ביקש עוד משהו בשביל לשמח את הקדוש ברוך הוא. תתחייב לעבוד יותר. אתה כבר נכנס למדרש, בסדר גמור, אני רוצה להבין קצת יותר את העניין. אז אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. עוד שאלה. איפה מדברים על חגים בתורה? אמור. יש לנו שני מקומות, נכון? האמת יותר משני מקומות, אבל שני מקומות גדולים זה פרשת אמור ופרשת פנחס. מה ההבדל בין שני המקומות? זה ספר ויקרא וזה ספר המדבר. אתה תראה שזה מחריף, רק מחריף את השאלה. אני לא מדובר פרשת פנחס, אני מדובר פרשת אמור. מה ההבדל? אין הבדל ביניהם? זה אותו דבר כתוב בשני המקומות? פרשת פנחס מדברת על המקרה שהיה, נקבר, זה לא שייך לפה. אז אני לא מדבר מצד המיקום, אני מדבר מצד התוכן של הפרשייה. אתה צודק, זה גם שאלה, אבל מה התוכן של הפרשייה? בפנחס יש את הפירוט של פנחס זה פרשיית הקורבנות. פנחס לא מדבר בכלל על התוכן של החג. הוא מדבר על מה? איזה קורבנות מביאים? מה מדבר פרשת אמור? התוכן של החג. זה יום תרועה, זה למען ידעו דורותיכם כי בסוכות לא שבתם בני ישראל. איפה זה כתוב? באמור. בפרשת פנחס מה כתוב? שום דבר. כתוב חג הסוכות, הנה והקרבתם משעון. עכשיו, אתה רק מבין, שהשאלה היא הפוכה, כי לכאורה, איפה היה אמור להיות? שפרשת הקורבנות הייתה אמורה להיות בויקרא, ופה בפנחס היינו מצפים לראות את התוכן. עכשיו, לי יש שאלה יותר אחרת, נגיד ככה. איזה שאלה מתבקשת, תגידו אתם? איזה שאלה מתבקשת? למה לעשות שתיים? למה לא לאחד את כל הנתונים? למה אני צריך לעשות הצלבות אחר כך? יש כמה שאלות אפילו שעולות על הפרק, כי חלק מהקורבנות כבר מוזכרים בפרשת אמור. ויש כל מיני מחלוקות, האם זה אותו קורבן או זה קורבן אחר. למה זה יוצא כל הבלגן הזה? בגלל שכתבת את זה פעמיים. תכתב את זה פעם אחת. זה גם שאלה שצריכים לשאול על הפרשים. אז הנה הבנו לכאורה שאלת המדרש היא מה המשמעות של החג הזה. אז מה אומר לנו המדרש? מה התשובה של המדרש? שכל הגויים שהוא נותן להם איזה יום אחד להגיד קורבן ובעטו בך. אז לכל אחד יש... זה לא שהגויים קיבלו קורבנות, מה הם קיבלו הגויים? מה? לא, כאילו נתת להם, באת ביקשת ממנו לעשות איזה חג, והם לא רצו. הם קיבלו שלווה. שלווה. כן? קיבלו שלווה. פעם שמעתי, הרב מרדכי אליהו סיפר שכשהוא הגיע להיות דיין בבאר שבע, אז הוא ראה שתמיד ביום ראשון יש הרבה תיקים של גירושים, יותר מכל השבוע. אז הוא חקר את הנושא הזה, מה קרה? למה ביום ראשון יש יותר תיקים? אחרי השבת, מי שלא הולך להתפלל וללמוד, אז מה יש לו כל היום לעשות? לריב, נכון. אז ביום ראשון תמיד היו יותר תיקים. אז הוא אמר שכל תיק שמגיע מיום ראשון, תיק אוטומט כזה לדחות אותו לכמה חודשים, שיספיקו להשלים לפני שיחזרו לבית הזה. נו, אז זה כשבעצם מה קורה? אז נתת שלווה לגויים, מה הם עשו עם זה? כלום. לא אמרו לו דבר. מה זאת אומרת נתן שלווה לגויים? חיים בשקט. היה להם שקט, היה להם שלווה, כלכלה פורחת,
אין בעיות ביטחון, צה"ל לא צריך להרוץ על הג'יבלאות בעזה, שום דבר, שקט. כמו בצרפת, באנגליה, כמו שארצות הברית, שוויץ, בדיוק שוויץ. נעים נוח, מה הם עושים עם החופש הזה? לא עושים. לעצמם רק. לא יקריבו שום קורבן, ככה אומר המדרש, נכון? נתת להם שלווה, לעצמם. לא דיין שלא יקריבו קורבן, אלא יחזקוך. טוב? אז למי נאה לתת שלווה? לעם ישראל. לעם ישראל. למי נאה לתת שלווה? לעם ישראל. למה? כי הוא מוכח שכל חג שיש להם מקריבים קורבן. כי מוכח, נכון? כל אחד שיש להם מקריבים קורבן. יפה מאוד. נו, ואז מה? אז תוסיף להם. אז תוסיף להם, ואז מה יעשו? עוד קורבן. עוד קורבן. נו, אז מה התשובה לשאלה? אז ברוך הוא מוסיף להם, יאללה, אתם רוצים יאללה, ניתן לכם עוד יום אחד. מה התשובה? הרי אנחנו שואלים, מה המשמעות של החג? תשובה? נוסיף קורבנות. נוסיף קורבן. אז מה הכוונה? נכון, לכאורה זה מה הרי שכתוב. פה את הספר החג הזה, עם ישראל ביקש. נכון, הוא ביקש שהם תן לנו... קודם כל רבי שלמה, עם ישראל ביקש את החג הזה? יחסית כן, אבל הרי לא יהיה לנו. זה המדרש כתב, זה לא יהיה. זה המדרש אומר, נכון? המדרש אומר. המדרש אומר. בפשט זה לא כתוב. לא כתוב. אז כשהמדרש מביא לנו ככה דו-שיח כזה, כמובן שהוא לא מדבר על דו-שיח קונקרטי שהיה, אלא הוא בעצם, מי זה עם ישראל פה שאומר תביא לי? בעצם מה זה? זה בעצם כל הדיון על מה המשמעות של החג הזה. אבל יש הבדל שכל הקורבנות לפני כן, החג נקבע על ידי אירוע, ואז כהודעה לזה, אז הוא נותנים קורבן. אבל בשני הצד לא קרה כלום. עכשיו כשאתה נותן על זה מתוך כלום, זה השמחה לתת על קורבן לשם, ובלי שום... תמורה. אז אתה עומד על הבדל גדול מאוד, והוא חשוב מאוד. כל החגים זה על שם... ציווה. כולם זה שם ציווה, אבל כל הקורבנים זה על שם איזשהו מאורע, אירוע, נכון? ושמיני עצרת זה על שם מה? בבקשה, תעמוד. כלום. על שם כלום. שם כלום, השמחה לתת. האם אתה צודק? האם אתה צודק? לא נכון, לא נכון. לא נכון. שאלתי בתחילת השיעור, נכון? יש לנו שתי פרשות שמדברות על החגים. יש לנו פרשה אחת שמדברת על התוכן, המאורעות, זה פרשת אמור. פרשה שכל כולה מדברת על הקורבנות, פרשת פנחס. למה החילוק הזה? קודם כל להבין את המהות. אחרי זה תכלס מה צריך לעשות. אז למה לא לכתוב את זה כאחד? לוקח זמן להקל. הפרשת פנחס היא בשנה ה-40. בשנה פרשת אמור, אני לא יודע, אבל אני נגיד שהיא בשנה השלישית, בשנה השנייה. אתה, קודם כל, מעיר הערה פה יסודית, אני לא חשבתי על הנקודה הזאת. לא, זה... אני לא, כמעט לא. אבל אתה תראה עד כמה הדברים יהיו חריפים יותר, מה שאני אגיד עוד כמה שניות. מה ההבדל בין, דרך אגב, מה קורה פה, פרשת במדבר? נכון, עבר הרבה מאוד זמן, זה אומר שמה שעבר הרבה מאוד זמן. השתנה משהו בעם ישראל כנראה, קרה משהו עם ישראל? אז לא היו מוכנים לזה. נכון, עוד משהו אני דור חושב. אחר. זה דור אחר, זה דור של מי פה? דור כניסה לארץ. עכשיו אני שואל אתכם, מה אמור להיות ההיגיון בהשגת הדברים? זה כבר לא דור עבדים. הם לא הזכרו לפני 40 שנה מה. או, אז מה אמור להיות ההיגיון? שפה להגיד את התוכן, ושם להגיד את הקורבנות. הרי הדור שיצא ממצרים, אתה לא צריך להסביר לו שבפסח יצא ממצרים ובסוכות ישבת בסוכות. אז מה היית אמור להגיד לו אז? הפוך. את הקורבנות. והדור שלא יצא ממצרים, מה היית אמור להגיד לו? אתה יודע למה אתה עושה פסח? כי יצאת ממצרים. לא, אבל זה לא מלמד אותנו. לא נכון, אז לא הגיוני שאני אומר. אני אגיד לך, זה אומר בעצם, מצוות צריכות כוונה. כן. ככה אני מבין את זה. זאת אומרת, שהמצווה עצמה לא חשובה, אלא כוונה. אם אין כוונה אחרי המצווה, המצווה לא שווה. וזה בעצם מה שבא להגיד לנו. תעכל את העניין, תלמד ותלמד ותבין ותבין ותפנים,
ובסוף, בשנת ה-40, תיישם את האיסור, הוא לא חשוב. רבי פרנסיס, יש לי שאלה קשה עליך. וכי הקורבנות צריכים כוונה של למען יהדות לא, דורותיכם? אבל הקורבנות זה המעשה. כן. זה בא להגיד כביכול, אני מאוד רוצה לבצע מצווה, אני לא מצליח אותה, ויש לי כוונה טובה אני לעשות. שואל, חז"ל אומרים, רבי קיבלת פרנסיס, עליה. הכוונה שאתה מדבר עליה, התוכן, זה למשל. כי בסוכות ישבתי לבני ישראל למען יהדות דורותיכם, כי בסוכות ישבתי ישראל יוצא יותר מצרים. הקורבנות שמקריבים בחג הסוכות, הם קשורים לזה? בפשטות? לא. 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 מה מטרת הקורבנות? מה? מה מטרת הקורבנות? או, זה מה שאני שואל, זה מה שאני שואל, אני רוצה להבין את זה. יש לנו פרשייה שלמה על קורבנות, אתה שואל, רגע, שנייה, סוכות פסח, דיברנו כבר על זה. הוא לא פה, בא להגיד לנו, אבל שימו לב, מה אומר לנו המדרש? מה העניין הגדול של שמיני עצרת? קורבנות. תביא עוד קורבן. בא להגיד פה משהו אחר. או. קורבנות שהקרבת זה למען הגויים. לטובת, כאילו שהגויים ישבו בשקט. אתה הולך עכשיו לדבר על מדרש אחר, זה המדרש הבא, אל תערבב בין המדרשים. כן. זה נכון, לא, בסדר, אתה מכיר את זה מרש"י, זה בסדר גמור, אבל המדרש פה הוא לא מתעסק בכלל עם הגויים שמקריבים קורבנות על הגויים או לא קורבנות על הגויים, נכון? הוא אומר, אנחנו מקריבים קורבנות בכל החגים, תן לנו עוד חג להקריב קורבן. מה זה מראה לנו? אם אני שואל, מה התוכן של שמיני חג עצרת, לפי המדרש? אבל תסתכל, הקדוש ברוך הוא. אין התייחדות. נכון, אבל מה התוכן? מילה אחת. הקרבת קורבן, נכון? מה התוכן של שמיני חג עצרת? הקרבת קורבן. עכשיו שימו לב, זה מעניין. כי מה זה מראה לנו על המהות של החג? כאילו אין שום דבר. תראו רבותיי, היה אפשר להגיד, כמו שאתם טענתם, שמאחר שיש לנו חג על מאורע, אז אתה יודע מה? בוא ננצל את זה ולהקריב קורבן. אבל מה אנחנו רואים פה? שאין מאורע. זה לא נכון. בוא תקריב קורבן, בוא ננצל את זה ונעשה לך חג. כלומר, לא החג גורם לקורבן, אלא הקורבן גורם לחג. עכשיו שימו לב, האם הדבר הזה מעוגן בפסוקים? אנחנו רואים בשמיני חג עצרת דבר מעניין. לא החג גורם לקורבן, אלא הקורבן גורם לחג. האם הדבר הזה הוא דבר שמעוגן בפסוקים? עצרת יהיה לכם? והקרבתם... נכון, נכון, רבותיי. למה יש לנו פרשת פנחס ופרשת אמור? שימו לב. אם היינו אומרים את כל הקורבנות בפרשת פנחס, מה הייתה המשמעות? שבעצם יש חג, ובחג שהוא בשביל מהות מסוימת, אז גם תקריב קורבן. הקורבן היה בהחלט נתפס כמה? לא כעיקר, אלא כקשור, כנספח לחג, כנספח למאורע. כלומר, יש לך חג על מאורע, אז בוא תעשה קורבן. אבל התורה מה היא עשתה? היא הפרידה לגמרי. מה זה מראה לך? שאתה יכול לקרוא פרשת פנחס כפרשה בפני עצמה. ואז אם אתה קורא פרשת פנחס כפרשה בפני עצמה, איך אתה מבין את החג? הייתי אומר שאתה מבין שכל החג מה זה? הקורבן. רבותיי, שימו לב, יש לנו שתי פרשיות. אם אני מחבר בין הקורבן והמאורע, מה אני מבין? שהמאורע הוא זה שגורם לקורבן. מהרגע שאני מפריד, יש את המאורע בצד אחד, ויש את הקורבנות בצד שני, מה אני מבין? ששני הדברים הם לא בהכרח מחוברים. אומרים לנו חז"ל, לא רק שהם לא מחוברים, תסתכל בשמיני עצרת מה קורה. בשמיני עצרת הדבר היחידי שיש לך זה הקורבן. מה זה מלמד אותך על כל החגים? שהקורבן חשוב. שהקורבן חשוב ועומד בפני עצמו. לכן שימו לב אומר המדרש, בפסח הקרבנו לך, בסוכות הקרבנו לך, אז אתה יודע מה? תן לנו עוד להקריב. אז זה מה שאנחנו מדברים. עם ישראל ביקש אירוע בשביל להקים קורבן השם. הוא אפילו לא ביקש אירוע, הוא ביקש מה הוא ביקש? להוסיף. הוא ביקש רק תן לנו את הזמן. אנחנו צריכים להיות בחג. זה נראה דבר דומה, היה לנו בזמן דיון ברדיו, האם
לעשות את יום ירושלים, יום שבתון או לא. לעשות יום ירושלים שבתון. והרבה תמכו בו. למה? לא בגלל ירושלים. אלא, מצוין, יהיה לנו עוד יום שבתון, זה עוד יום שכולו תורה. כן. הרי מה עושים יום עצמאות? הרבה מאוד מקומות. מנגלים. זה הרבה מאוד מקומות עושים מנגל, זה נכון. אבל הרבה מאוד מקומות גם מנצלים את היום הזה למה? תורה. אומרים, אתה יודע מה? זה יום שבתון, יש זמן, אז מה נעשה? מנגל. אתה הורס לי את ה... עושים מה? לומדים. למה לא מוזכר פה שבועות? מה? בפסח, שעשה עצרת בפסח. זה לא מוזכר שבועות במדרש. כן, זה בסדר, זה לא... פסח, אחרי זה הוא קופץ ישר לראש כן, הרעיון הוא, זה לא רואה פה משהו עקרוני. הכוונה, כל החגים מקריבים קורבנות. אנחנו הקרבנו את כל הקורבנות, ואנחנו מבצעים, בעצם, מה זה מראה לנו? בעצם, שוב, היינו יכולים להבין שאנחנו עושים קורבן בגלל שיש לנו חג. לא ככה. הקורבן הוא זה שגורם לחג. בפועל זה נכון שהיו מאורעות בחגים. זה נכון שהיו מאורעות. אבל אילולא שהיינו מנצלים את הזמן הזה לעבודה ולקרבת השם, לא היה לחג שום משמעות. בעצם, הייתי אומר ככה, יום עצמאות, כשלומדים תורה ביום עצמאות, אז יש לו משמעות. אם זה רק הופך להיות יום שלווה, שלא עושים מזה שום דבר לקרבת השם, אז זה חוזר להיות חלילה כמו שאומרים הגויים. נתת להם שלווה, ומה הם עשו עם זה? לא התקרבו, לא הביאו קורבן, כלומר לא ניצלו את הזמן הזה להתקרבות. אומרים לנו חז"ל, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא כדי שיעסקו בהם בתורה. רגע, סליחה, זה הפוך, זה לא נכון. למה יש להם ימים טובים? מה? כי היה פסח, היה צריך לנו מצרים, לא, אומרים לנו חז"ל זה לא, אתה לא תופס נכון. יש לך ימים טובים בשביל מה? כדי שיעסקו בהם בתורה. כדי שיעסקו בהם בתורה. מה? למה? אתה צריך, אנחנו בעצם צריכים איזשהו הזדמנויות. כן, סיבה עם סיבה. אבל בעצם המכוון בכל הסיבה עם סיבה זה, מה זה? זה הקורבן. עכשיו שימו לב, שמיני עצרת, איזה חג זה? מבחינת השנה, בלוח השנתי. כן, איזה מספר הוא? שלישי. אחרון, זהו, זה המספר, מספר אחרון. השנה היהודית כידוע מתחילה בפסח. אז אתה עושה פסח, שבועות, ראש שנה, יום כיפור, סוכות, ומה החג האחרון של השנה? שמיני עצרת. עכשיו שימו לב, לכאורה אנחנו אומרים ששמיני עצרת זה כדי, בעצם מה המשמעות של שמיני עצרת? יום חופש מן התורה. לא מן התורה. יום חופש מן התורה. שמיני עצרת, יום חופש מן התורה, כדי שיהיה לך זמן להקריב קורבן. זה המשמעות. במילים אחרות, זה מה שנקרא היום בישיבות, בין הזמנים דרבנן. כן? כלומר, עושים לך עוד יום שכולו תורה. זה המשמעות של שמיני עצרת. יום שכולו תורה. ועכשיו, איפה הוא נמצא הזמן הזה? בסוף. בסוף. והוא צמוד לחג הסוכות. כלומר, הוא צמוד לחג האחרון. מה זה מראה לנו מבחינת המהות של שמיני עצרת? מה הרעיון בעצם בזה? הדובדבן, זה נכון? אני אומר עוד משהו. הכל הולך אחר החיתום. הכל הולך אחר החיתום, נכון? ובעצם מה המשמעות? המשמעות היא ככה. יש לנו הרבה חגים, כולם יש להם מאורעות וסיבות. אבל בסופו של דבר, אומרים, התורה אומרת לנו, אבל דע לך, האמת היא, אני מוכן, מה לעשות? הקדוש ברוך הוא, מה הוא מוכן לעשות? להוסיף ולהוסיף ולהוסיף. ובלבד שמה? ובלבד שתנצל את הזמן הזה ללימוד תורה. אני אוסיף לך, ולכן בעצם ביום השמיני, כלומר אותו חג האחרון של סוכות, מה אומרים? אפשר להרחיב, אפשר לפרוס ולפרוס ולפרוס. ובלבד מה? אבל רק תעשה מה דבר אחד. תביא את הקורבן. הבאתי לכם פה פלא יועץ, שהוא דבר מהותי ביותר. וצריכים לשנן אותו, ללמוד אותו בעל פה. אומר הפלא יועץ, ולשלושה,
שלא לדבר בדברי תורה או להוציא היום הקדוש בדברים בטלים וטיולים. הוא מדבר על יום השבת, שאסור להוציא אותו בדברים של דברים בטלים. ולא ניתנו שבתות אלא לעסוק בתורה. וידוע מה שפירשו הקדמונים על הפסוק. כי ייקח מועד אני מישרים אשפוט. שמי שמאבד הזמן ואינו עוסק בתורה בשבתות ובמועד, אנוש יענש גם על ימי אחרון. ואין לו מקום פטור באומרו שהיה טרוד על המחיה והכלכלה, שהרי שבתות ומועדים הוכיחו כי אין בפיהו נכונה. מה פירוש הפסוק? כי ייקח מועד אני מישרים אשפוט. פירוש הדבר, לפי המועד ככה אני שופט אתכם. כל השנה אדם יש לו עבודה, הוא עסוק, הוא צריך לעבוד, לפרנסתו, הוא רץ, מפה לשם, מכאן. אתה שואל אותו, למה אתה לא לומד? מה הוא אומר לך? אין זמן, אין זמן. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא נראה. בוא נראה אותך, מתי? מתי שאני ארגנתי לך זמן, בוא נראה איך אתה עושה. מה אתה עושה? כן? ואז בוא אומר הפסוק, כי ייקח מועד, אני בודק מה קורה במועד. אם במועד אתה לומד, מה אני עושה? אני מישרים אשפוט. אני אומר, אתה יודע מה? אני רואה שכשיש לו זמן, הוא לומד, אז כשהוא אומר שאין לו זמן, אני מקבל את הטענה. אבל אם בן אדם כל השנה אומר אין לי זמן, ומגיע שבתות ימים טובים, ומה הוא אומר? הוא לא לומד, אז מה זה מראה לך? אז מה זה מראה לך? זה לא בעיה של זמן. זה לא בעיה של זמן, זה פשוט הוא לא רוצה. מה אומר לנו המדרש? מה אומר לנו המדרש? אתה יודע למה יש לך שמיני עצרת? רק בשביל דבר אחד. שתביא את הקורבן. שתיקח את הזמן הזה להתקרבות לעבודת השם. אני ככה, אתם יודעים שאני אוהב לדבר הרבה על יום שישי, אבל יום שישי, אני חושב שזה הבחינה של יום שבת. כי רוב בני אדם ביום שישי לא עובדים. אז השאלה היא מה אתה עושה כשאין לך עבודה. אז יש לך אפשרות לנצל אותו. ואז היום שישי זה בעצם לימוד זכות על כל השבוע. כי בן אדם לומד ביום שישי, הוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, שמע, לי זמן כל השבוע, עובדה. כשהיה לי זמן, למדתי. אז כל אחד יחשוב על הדבר הזה. אני לא צריך לפרט, נכון? טוב, אז זה ברור, אבל זה בסדר? אז שמיני עצרת זה בעצם החג שחותם את כל חגי השנה. והוא אומר לנו דבר מהותי. האמת היא שאני לא צריך סיבה לתת לכם חגים. האמת היא שאם את הזמן של החגים אתם תנצלו לעבודת השם, אז אתם תהיו זכאים לעוד חג ועוד חג. ועכשיו אני אוסיף משהו יותר מהותי. האמת היא זה שכל השנה אנחנו עובדים, ואין לנו זמן לעסוק בתורה. מה זה? זה נורמלי? מה זה? ממה זה נובע? זה נובע מכללת אדם הראשון. אדם הראשון לפני החטא, במה היה עסוק כל הזמן? היה עובד מעט, עסוק כל הזמן במושכלות. זה לא משנה, כן? אבל היה לו בעצם, זה שאנחנו בעצם טרודים בחומר, זה לא דבר שאמור להיות. אנחנו אמורים להיות עסוקים בחומר, לעובדה ולשומרה, כמו אדם הראשון. אבל לא באופן כזה שזה תורד אותנו מללמוד. אז בעצם שמיני עצרת זה באיזושהי בחינה חזרה קצת למצב של אדם הראשון. ככל שאנחנו בעצם ננצל את זמננו לעסוק בדברים חיוביים, אז אנחנו נהיה זכאים לעוד יותר ועוד יותר שלווה וחופש. בעצם, ככל שאנחנו מנצלים את הזמן שלנו, אנחנו מסוגלים לחזור אחורה למצב של אדם הראשון שלפני החטא. ולכן, שמיני עצרת הוא אחרון החגים, והוא בעצם סוג של הרחבה של סוכות, אבל במהות הוא קשור לחג הסוכות? לא. לא קשור לחג הסוכות. במהות הוא רק בא לומר לנו, אפשר להרחיב את החגים. וזה לא דווקא חג הסוכות. למה? כי זה החג האחרון של השנה פשוט. כלומר, החג האחרון של השנה זה חג הסוכות, ואומרים, די לך, אפשר להרחיב אותו, לא. החג האחרון של השנה זה סוכות. נראה לי מבחינה חקלאית, שאדם אוסף את כל היבוא, הוא הרבה יותר יושב בדרכו, יותר שמח. נכון, יש יותר שלווה, וזה בדיוק, זה הזמן שבוא תנצל אותו. טוב, אז
זה דבר, רעיון ראשון, שאני חושב שכדאי לחשוב עליו וליישם אותו. עכשיו, בואו נראה עוד מדרש שכולנו מכירים אותו וננסה גם אותו להבין קצת יותר לעומק. אומר לנו המדרש ביום השמיני עוד כ"ד, עצרת. זהו שאמר הכתוב, תחת אהבתי הסתנוני. סליחה, תחת אהבתי הסתנוני, ואני תפילה. פשט הפסוק הוא, תחת שאני אוהב את הגויים, הם שונאים אותי ואני מתפלל עליהם. זה הפשט. אתה רוצה, בחגי ישראל מקריאים לפניך 70 פרים על 70 אומות. באיזה חג עושים את זה? סוכות. אמרו ישראל, ריבון העולם ירגענו מקריאים עליהם 70 פרים. והיו צריכים לאהוב אותנו, והם שונאים אותנו, שנאמר תחת אהבתי הסתנוני. לפיכך אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הקריבו על עצמכם ביום השמיני, עצרת תהיה לכם. והקרבתם עולי שירחתי רוח לשם, פר ובקר אל אחד, משל למלך שעשה סעודת 7 ימים. וסימן כל בני אדם שבמדינה ב7 ימי המשתה. כיוון שעברו 7 ימי המשתה, אמר לאוהבו, כבר יצאנו ידינו מכל בני המדינה, נגלגל אני ואתה במה שתמצא. ליטר בשר, או של דג, או ירק. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, ביום השמיני עצרת תהיה לכם, גלגלו במה שאתם מוצאים פר אחד ועין אחד. טוב, מה שאלת המדרש? מה קשה למדרש? במה הוא מתעסק? למרות שאנחנו אוהבים ועובדים בשבילם, מתאמצים בשבילם. אתה כבר נכנס לתשובה, אני שאלתי מה השאלה. למה המדרש מדבר? למה המדרש מדבר? מה זה באמצע המדרש, אתה שואל, זה לא אמצע. למה? מה המשמעות של שמיני עצרת? כמו שהמדרש הקודם שאל מה המשמעות של שמיני עצרת, גם המדרש הזה הוא שואל את עצמו בעצם, מה העניין של החג הזה? מה המשמעות של החג הזה? עכשיו, פה, המדרש הקודם אמר לנו מה המשמעות של החג הזה? להוסיף קורבן. להוסיף קורבן. כלומר, אין לו משמעות מעבר לזה שחופש זה דבר חיובי בעם ישראל, כי יודעים לנצל אותו. פה המדרש אומר לנו לא. הקורבן הזה, שמיני חג עצרת הוא בא בניגוד למה? של האנשים הקודמים. יפה, כלומר, אפשר להבין ששמיני חג עצרת מה זה? זה החג האחרון של השנה. ובמקרה הוא צמוד לסוכות, כי סוכות זה החג האחרון, אז מתחילים את החג האחרון. שמיני עצרת כהרחבה של סוכות. מי הבין ככה? המדרש הראשון. המדרש השני אומר לא, זה לא נכון, אלא זה בדיוק ההפך. כלומר, שמיני עצרת זה לא מעניין אותי שזה החג האחרון של השנה. מה מעניין אותי לראות? שהוא צמוד לחג הסוכות. למה הוא צמוד לחג הסוכות? קורבנות. בגלל הקורבנות. לא רק בגלל הקורבנות, אלא אני מדבר מבחינה מדינית עכשיו, כי הוא תגובה לחג הסוכות. הרי, שימו לב, אם הייתי אומר שמיני חג עצרת בתאריך אחר לגמרי, אז הייתי אומר, זה רק בפני עצמו. אבל זה שהוא צמוד לחג הסוכות, אז כנראה שיש לו או חיבור לחג הסוכות או תגובה, כן? אז המדרש הראשון הבין שזה חיבור לחג הסוכות. המדרש השני אומר לא נכון, זה לא חיבור לחג הסוכות, אלא זה מה? זה תגובה לחג הסוכות. טוב, אז מה המשמעות של חג הסוכות? אומרים לנו חז"ל פה, חג הסוכות מה עושים? מתפללים על הערבים. זה מתקרבים לכל מכירים לכל העמים. מה זה קשור לחג הסוכות? למה? בחוץ. מאיפה יודעים שחג הסוכות קשור לעמים בכלל? זה לא כתוב בתורה. נו, אז מאיפה יודעים? במדרש, בחג הסוכות, במדרש נותן סוכה בגמרא בעבודה זרה. זה נכון, זה כתוב מדרש, אני שואל בתורה. איפה יש לנו מקור בחז"ל, בתורה, לא בחז"ל, בתורה, בנביא, להגיד לנו שחג הסוכות קשור לגויים? יפה, כמעט? זכריה, יפה מאוד. בזכריה פרק ג' זה ההפטרה של יום ראשון של חג הסוכות. מה אנחנו אומרים? שכל הגויים לעתיד לבוא יבואו לחוג את חג הסוכות, ואוי לו לעם שלא יבוא לחוג את חג הסוכות. אז פה אנחנו רואים בנביא
בזכריה יש פה תנ"ך, נקרא את הפסוקים בתנ"ך. טוב, אם אין פה תנ"ך, אבל יש פסוקים מפורשים בזכריה, בפרק ג', שכתוב שמה שהגויים אמורים לבוא לחוג את חג הסוכות. זה ההפטרה. זה ההפטרה של חג הסוכות. עכשיו, למה זה? למה באמת חג הסוכות הוא חג בשביל הגויים? זה שאלה לזכריה, כן? זה שאלה לזכריה. פסח לא קשור. פסח לא קשור. למה פסח לא קשור? יצאנו אנחנו מצרים. שבועות לא קשור. שבועות לא קשור. למה? הסוכות לא קשור. היינו תחת עלולי הכבוד או תחת הסוכות. לא, אז גם. למה אנחנו? נו, אז יש לך קושה לזכריה הנביא. אולי אם חג הסוכות בעצם חג האסיף או הקציר? מה זה חג אסיף. אז אם כל הגויים שלהם מצב טוב, אז אין מלחמות. כאילו זה מביא שלווה לעולם. זה נכון, שווה לעולם, אבל מה זה קשור? למה הם צריכים לחוג על זה? בגלל שבעצם בחג הסוכות אתה מתחבר להוויה, לטבע. אתה יוצא החוצה מבני הבית שלך, אתה טבע, אתה מרגיש ארעי, ואז אתה גם מרגיש כלפי הסביבה. אתה אומר זה חג ירוק. חג ירוק. אז מה יותר חיבור לבני אדם ש... חג הזה הוא הכל... חג מדברים על המים. המים זה כללי לכולם. זה כללי לכולם. נכון. ודאי שחג הסוכות מבחינה זאת, לכאורה מים זה נוגע לכולם. נכון. אני חושב שמשהו בכיוון שלך. חג אמוני יותר. חג אמוני יותר. איזה אמונה? שאתה בחוץ, אין לך כלום שום דבר. כלומר, מה זה חג הסוכות בשבילנו? בשבילנו היום. אמונה. לצאת מדירת טבע. חוץ מזה שלמען ידעו דורותיכם, אבל המהות של חג הסוכות מה זה? זה מדירת קבע ותיכנס לדירת ארעי. כלומר, המשמעות של חג הסוכות זה לדעת שמה? שהכל ארעי, חוץ ממה? חוץ מריבונו של עולם. האם המסר הזה הוא מסר שיכול להיות בשביל הגויים? ברור, המסר הזה אין לך יותר אוניברסלי ממנו. זה פסח, זה אנחנו נוצרנו בתור עם, זה ודאי לא נוגע לגויים. אבל בגמרא כתוב, אחרית הימים, הוא ינסה אותם בזה הם נופלים. יפה. איך זה נקרא בגמרא? יש לי מצווה קלה. קלה. למה זה מצווה קלה? לכאורה היא קלה. כי באופן כללי שייכת אליהם. מה הבעיה? שהם לא מנצלים את זה. אבל באופן כללי זה מצווה קלה, כלומר זה מצווה שאין שום בעיה שגוי יתחבר אליה. תגיד לגוי, בוא תעשה ברית מילה. יגיד לך, רגע, מה זה קשור? אני לא בן של אברהם אבינו. תגיד לו, בוא תעשה קורבן פסח. יגיד, למה? אבותיי יצאו ממצרים? תגיד לו, בוא תעשה סוכות. למה? כדי שתדע שהעולם שלנו הוא ארעי. מצוין? זה דבר שאין לך, זה מסר אוניברסלי. אתה יכול להגיד את זה בטלוויזיה. יוצא לכמה זה. טלוויזיית מצרים, אבל שיש קורא לעולם. לא, אבל זה הפסח, קורבן פסח, זה בשביל זה אשר פסח על בתי מצרים את בתינו הציל. זה נוגע אלינו. דרך אגב, שימו לב, מה הדין בפסח? כל בן נכר לא יאכל בו. כן? למה? כי זה חג ודאי. זה. כל הלומד תורה בפני... כל שלומד תורה מה דינו? חיי המיתה. נכון? אל תקרא מורשה, אלא מורסה, לכן שבועות ודאי לא שייך. אבל חג הסוכות, מצווה קלה יש לי. זה לא הייעוד של עם ישראל? מה? להיות אור לגויים. או, רגע, שנייה, עוד שנייה. בואו ננסה אחר כך מה זה אומר לנו. אבל קודם כל, חג הסוכות הוא ודאי חג שהוא פונה למי? זה מסר אוניברסלי, שייך לכל העולם, ולכן הגויים נתבעים לעתיד לבוא לחוג את חג הסוכות. זה חג שהוא שייך גם אליהם. מה אנחנו עושים בחג הסוכות? משתפים אותם. אנחנו בעצם מבינים את תפקידנו, שימו לב. אנחנו מתחילים מפסח בשנה היהודית. כלומר, קודם כל נוצרים. אחר כך מגיעים לשבועות. כלומר, אנחנו מקבלים עכשיו את התוכן, את המהותי שלנו בתור עם. עוברים ראש השנה ויום כיפור. ואז בסופו של דבר אנחנו מגיעים לפסגה שלנו. החג האחרון של השנה ביהודית, מה הוא? הפסגה זה סוכות. מה הפסגה של עם ישראל? לכבד את העולם. שבעצם, וייתם לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, להיות אור לגויים. לכן, בתכלית, החג האחרון, השלמות של עם ישראל, מה זה?
אנחנו מקריבים קורבנות עבור 70 האומות. מה הכוונה שאנחנו מקריבים קורבן עבור 70 האומות? בפשטות. מה זה קורבן? התקרבות. כלומר, מה אנחנו רוצים לעשות? לקרב את 70 האומות לאביהם שבשמיים. לכן חג הסוכות זה חג הפסגה של עם ישראל. זה גם בשבילנו זה חג שמח מאוד. למה? כי זה בעצם החג שלנו. שם אנחנו עושים את כל תפקידנו. זה חג השבועות. עכשיו שאלה. כתוב שפרע החג מתמעטים. נו, מה המשמעות שהם מתמעטים? שהם יבואו בסוף, במקום שאנחנו נקריב בשבילם, הם יבואו ויקריבו, אז... לא, הם לא באים. זה משתפר. הם לא באים, זה עוד עניין, הם לא באים. אני עדיין לא דן בתגובה הגויית לחג. אני דן קודם כל במהות של החג מתוך איך אנחנו אמורים להסתכל על החג. אז אנחנו אמורים להקריב קורבנות עבור הגויים. אבל רגע, אנחנו רואים שהקורבנות הולכים ויורדים. מה המשמעות? שאנחנו נשפיע עליהם שהם יתפרדו, הם יתגיירו אולי. שיהיה חיבור בין הדברים. שיתגיירו, זה לא המטרה שלנו. מה זה התמעטו? הם לא באים שאתה מגייר אותם, אז הם פחות גויים. אבל אין לנו מגמה לגייר את הגויים. הם לא מתקרבים, אז אנחנו מתמעטים, זה לא רק עם ישראל לבד. אז רק רגע, איזה מין תפילה זה שאתה מתפלל עליהם שהם... לא, אתה לא מתפלל עליהם, זה המציאות. למה זה המציאות הזאת? שאתה אומר, בוא אמרנו את זה בהתחלה לפני כן, שהקדוש ברוך הוא נותן להם איזה משהו, שלווה, ולא נותן את קורבנות. אז אתה אומר, אז בעצם זה סימן של כללה הדבר הזה. משהו כזה. אז איזה מין מורה זה? לא, זה המציאות, אתה יודע שזה מה שזה יהיה בסופו של דבר. אתה אומר, תראה, אפשר להגיד ככה, אני לא יכול להבין שזה סימן כללה, אבל עוד מעט נביא... הרב, אני אומר דבר, הקדוש ברוך הוא נתן לגויים 5 תפילות, נכון? לא פתאום. מה, אז למה הם מתפללים 5 פעמים? זה שאלה טובה, אבל זה לא שאלה עלינו, זה שאלה עלינו. זה לבזבז את הזמן בעבודה. זה בדיוק מה אחת. למה הפירוט בין האומות אמרו להיעלם? יפה מאוד. כי כל הפירוט התחיל מדור הפלדה. יפה. דבר ראשון, בואו נסתכל. מבחינה היסטורית, למה יש הרבה אומות? דור הפלגה. וזה נובע מתוך מה? שוב, חוסר תמונה בשביל. זה נובע מצד כללה על זה שמה הם רצו לעשות? שבמקום להתאחד כדי לעבוד את השם, מה הם עשו? התאחדו כדי, אבל נתנה לנו עיר ובגלל, כן? אז בסופו של דבר, מה אמור להיות התהליך ההיסטורי הנכון? להתאחד סביב האמונה בשם. להתאחד סביב האמונה בשם. לכן, מה אמור להיות התהליך ההיסטורי? מ-70 בעצם אותו מספר של גויים, אבל מה קורה? כל מיני פירודים שהולכים כלומר חוזרים לאיזה מצב? חוזרים למצב של שפה אחת. מי אומר את זה? נגיד לכם מי אומר את זה, המקור שלי. מקור שלי לא. מקור שלי, אין היה, שבת, פרק שני, פסקה ז'. איפה זה כתוב שם? באיזה הקשר? תנסו לזכר. למדנו את זה שנה שעברה, נכון? באיזה הקשר? כתוב שם לגבי הדלקת הנרות. שזה עולה, שזה אומר שמה פוחד והולך. למה פוחד והולך? כנגד פרעי החג. אומר הרב קוק, מה הכוונה? הכוונה אומר הרב קוק, החיבור בין עם ישראל ויוון גרם לכך שעם ישראל משפיע על יוון וגורם לזה שכל ההבדלים שבין אומה לאומה, שהם הבדלים בעצם שהם לא מהותיים, הם הולכים ומתעלמים. והאומות הולכות ומתאחדות כי הן חוזרות בעצם לשורשן. ומהו השורש של כל האומות? האדם הראשון. כלומר, אנחנו חוזרים אחורה כאשר אנחנו מבינים שרב המאחד על המפריד. לכן בסופו של דבר המגמה ההיסטורית הכללית היא שמה? שהאומות הולכות ומתאחדות. זה דבר שאנחנו רואים במו עינינו. זאת אומרת, גם היום יש מגמה, כן, של האומות להתאחד, לטשטש. אם לפני 200 שנה היית רואה הבדל גדול מאוד בין צרפתי ובלגי, היום אתה עושה... כולם ערבים.
אבל האומות האיחוד האירופאי. יש איחוד אירופאי, נכון, יש או"ם, יש ארצות הברית, כלומר יש מגמה, יש האומה האסלאמית, גם מבחינה זאת, כן? החליפות האסלאמית העולמית, כן? כלומר, יש מגמה שמה? לטשטש את ההבדלים ולהתאחד סביב הדברים העיקריים. לכן האומות הולכות הפערים הולכים ופוחתים, לא כסימן קללה, אלא כמה? כמגמה היסטורית נכונה. שאנחנו צריכים, מתוך השפעתנו על האומות, לגרום להם להבין שמה? שרב המאחד על המפריד, ושהמאחד את כולנו בסופו של דבר זה עבודת השם. זה התוכנית. זאת המגמה, זאת המשימה, זה החלום. אלא מה? תחת אשר תחת אהבתי תסתנוני. כלומר, אם זה המגמה של עם ישראל, מה היה אמור להיות? שהגויים יגידו תודה רבה וכל הכבוד לך. אלא מה קורה? שונאים אותנו על זה, כן? אתם אומה שדואגים לעולם, ככה אתם מתנשאים, אז אנחנו שונאים אתכם על זה. ואז, מה קורה? אז אנחנו מעטים אותם. ואז מה אומר? תסתכלו, המגרש פה הוא תמוה לכאורה. אומר המגרש, והיו צריכים, שורה 24, והיו צריכים לאהוב אותנו והם שונאים אותנו, שנאמר תחת אהבתי יסתנוני, אהבתי. לפיכך, אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הגיבו על עצמכם ביום השמיני. מה הכוונה? גודל האחריות של עם ישראל במשימה הזאת. זאת אומרת, אתם צריכים פה, קודם כל אתם, תגיבו לעצמכם, תתקרבו מתוך זה כלל העולם יתקרב. החג הזה גם נקרא שהוא מייצר אותו, הוא שמחת תורה. אתם לא פריירים. לפי הדוגמה, אבל השמחה, אשר עבדתם אותי בשמחה אותי לבב, זאת אומרת, אנחנו מתבאים לקיים את התורה וללמוד אותה מתוך שמחה ומתוך חיבור. החיבור הזה הוא זה שיוליד בסופו של דבר את האחדות ה... כן, אבל אני שואל, מה זה לפיכך? לפיכך. אתה צודק, כן, אבל מה זה לפיכך? זה התגובה. אני מבין, הסיפור של אחרי זה. מה אתם צריכים לפני הסיפור, אני בכוונה, אני שואל לפני הסיפור, כי הקדוש ברוך הוא אומר, עזוב אותם, נו, עזבו אותם, מספיק. עכשיו בואו אתם ואני ואתה. זה לא קשור לסיפור, אתה תראה שהסיפור מהפך את הקערה, אבל אתה צודק. שמה זה לפיכך בעצם? תראה, הם לא רוצים, אנחנו בעצם, אנחנו מתייאשים. לא, שנייה. הם קיבלו את שלהם. בינתיים, נכון, יפה, כלומר, אני חושב שאתם מתכוונים אותו דבר. לכן אמרתי, אל תהיו פראיירים, כלומר, אל תרגישו פראיירים. כלומר, הם לא רוצים, אתם עושים את העבודה שלכם. הם לא רוצים, אז מה תעשה? אז תתכנסו בעצמכם. תתכנסו בעצמכם. עכשיו שימו לב. לא בעצמכם, אני איתכם. הכוונה, כלומר, אנחנו נכנס את הקשר, במקום שאתם תהיו בעצם ראש החנית של הקרבה העולמית לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו נעבוד על הקשר ביני לבינכם. זה לא במקום, זה אומר אוספת. לא, זה לפיכך. כלומר, היות והם סותנים אתכם על זה, אז אני אומר לכם... זה לא מבטל את הפעולה שעשינו בשבילים האלה. אני מסכים. קודם כל, יש לנו... עכשיו שימו לב, תראו, הדברים פה הם מאוד עמוקים שלנו. כי בעצם מה אומר לנו המדרש? אומר לנו המדרש שהאמת היא יש חג הסוכות. תתארו לעצמכם שהיינו בלי שמיני עצרת, רק חג הסוכות. מה זה חג הסוכות בעצם? קוסמופוליטי. הייתי אומר שזה האידיאל הלאומי הישראלי. כלומר, האידיאל הלאומי הישראלי מהו? לקרב את כל העמים לעבודת השם. אלא מה קורה? האם האידיאל הזה אפשר לחיות אותו כאן ועכשיו? לא. תשובה, עכשיו שמיני עצרת. זה מה שאומר המדרש. לפיכך, היות ובעצם העולם עדיין לא בשל, לפיכך עכשיו שמיני עצרת. כלומר, שמיני עצרת בעצם זה הקונטרה לחג הסוכות, אבל בעצם מה זה אומר? תראה,
אם העולם לא בשל, אז יש לנו את העקר. אבל שימו לב. רגע, תיג'י. מצוינת. אז לכאורה, בשלב הזה, המדרש מסביר לנו, זה פשט המדרש, כן? ששמיני עצרת זה בעצם חג של... זמני. של דיעבד. אז זה מה שאני אמרתי, לא. רגע, שנייה. מה נוספת? עוד מעט, זה המשך. כן? אבל בשלב הזה, לכאורה, זה חג של דיעבד. הם לא שונאים אתכם, אז אתה יודע מה? אז נשאיר את הערוץ בינינו, יהיה הערוץ המרכזי. עכשיו, שימו לב. אז למה יש לנו חג הסוכות? יש לנו רק את שמיני עצרת. שמיני עצרת הוא תולדה של אסור לנו לשכוח את המטרה. חג הסוכות בעצם הוא מסמן בפנינו את המגמה. הוא מסמן בפנינו מה המטרה שלנו. נכון ששמיני עצרת זה החג שאנחנו מתכנסים עם הקדוש ברוך הוא. זה מאוד נחמד בשביל ההרגשה טובה שלנו. אבל אסור לנו לשכוח את מה? את המגמה. את המשימה הגדולה שלנו, שזה בעצם חג הסוכות. עכשיו, לפי זה היה אפשר לומר שמה? שאולי זה באמת לעתיד לבוא מה יהיה עם חג הסוכות? ושמיני עצרת. אולי יתבטל. אומר לנו המדרש, תמשיכו. פער אחד העיל אחד. איזה שורה? אותו מדרש בהמשך. 26. והקרבתם אישי עולם יחד לכרוך על השם, פער בין בקר אחד, העיל אחד. 26. משל למלך. רגע, למה אני צריך משל? עד עכשיו זה היה מאוד מאוד ברור. עכשיו, במשל שימו לב, מה קורה? המלך אומר, חילקתי לכולם, אתה תישאר איתי. האם זה מה שקורה בחג הסוכות? חילקתי לכולם? לא, זה מה שקורה. הרי אנחנו, הרגע התלוננו שמה? שאנחנו מתפללים והם בכלל לא מגיעים. הם לא רוצים. וחוץ מזה, לפי ההסבר הראשון, המדרש עד עכשיו, הוא הסביר לנו שזה לפיכך, זה בדיעבד, ופה זה בדיעבד? לא. לא. בעצם אומר לנו המדרש, האמת היא שיש עוד משמעות לשמיני חג עצרת. לעולם תהיה משמעות לחיבור ייחודי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. כלומר, גם במצב שהאומות יהיו שותפים מלאים, וכולם יבואו אל המלך, וכולם יאכלו עם המלך. כלומר, המצב המצופה, האידיאלי שאנחנו מחכים לו, שבאמת כולם יבואו לאכול עם המלך. עדיין יהיה מקום שמה? שהמלך יהיה תלוי. עכשיו, שימו לב. איך זה נקרא הדבר הזה? הביטוי הוא ביטוי מדהים. הוא אומר, בוא נגלגל. מה זה להתגלגל? מנגל, לעשות מנגל. שביע ותרה. מה זה לגלגל? סליחה, דבר סליחה. לזרום. זה בעברית מודד, לגלגל בגמרא זה לזרום. הגמרא מביאה את הביטוי הזה לגבי אישה מתגלגלת עם בעלה. דהיינו, היא אוכלת איתו מה שהוא אוכל. כלומר, אין... כן? אז בוא נתגלגל. כלומר, מה קורה? יש עדיין... מה ההבדל בין עם ישראל באומות? שהאומות הם בתור... נספחים. אורחים. לא נספחים. לא נספחים. הם אורחים. זה לא נספח. הם אורחים. זאת אומרת, יש להם בהחלט מקום של כבוד. אבל אורח עדיין יש איזשהו דיסטנס. אצל עם ישראל זה כמו אוהב שאומר בוא נתגלגל. מה הכוונה בוא נתגלגל? תראה, ביני לבינך לא צריכים... באותה צלחת. בדיוק, באותה צלחת. אנחנו לא צריכים גינוני מלכות. למה לא צריכים גינוני מלכות? למה כשהרב הראשי מגיע הביתה הוא יכול להוריד את הווסט ואת הכובע ואת החליפה והוא עם הציציות בחוץ? הבית שלו. כי זה הבית שלו, ואז מה? לא רק שזה הבית שלו, ואז מה? הוא מרגיש בנוח. הוא מרגיש בנוח. אבל יש... נכון? הוא לא צריך להראות את... הוא לא צריך להראות, ועוד משהו... הוא לא צריך לשמור דיסטנס. הוא לא צריך לשמור דיסטנס, למה? הוא טבעי שלו. זה הבנים שלו שם. ואז מה עם הבנים שלו? מורה, לראות את המורה ששורה. הבנים שלו אוהבים אותו ומכבדים אותו גם בלי שום דבר חיצוני. למה אתה מרגיש בנוח בבית? כי אתה יודע שזה אהבה שאינה תלויה בדבר. אתה לא צריך, אתה בחוץ, אז קראתי פעם סיפור על הרב אליהו שהיה מקפיד לקחת את
את הגלימה, אז שאלו אותו, מה זה? הוא אמר, הם לא רוצים אותי, הם רוצים את הגלימה. כן? זאת אומרת, מגיעים לברית, אתה רוצה את הרב הראשי, אתה רוצה את הגלימה, זה יוצא טוב בתמונה. כן? אז עכשיו, כשהוא מגיע הביתה, מה הוא עושה עם הגלימה? הוא עובד אותה, כי מה? הילדים שלו רוצים את הגלימה, עושים את הבא שלהם. יפה. אז בעצם עדיין תהיה איזושהי הבחנה לעתיד לבוא בין מה? בין הקשר של האומות לקדוש ברוך הוא לקשר של עם ישראל. ואתם תהיו לי מדרגת כהנים. אנחנו במדרגה. נכון, אנחנו במדרגה, הייתי אומר כמו רבי חנינא בן דוסה לעומת שאר החכמים. מה נאמר על רבי גמליאל, כן? שהם כולם כשרים, ויש אחד שהוא כעבד. זה לא מראה על פחיתות האומות. כן? זה לא מראה על פחיתות האומות, אבל זה מראה על קשר מסוג שונה. אז הדבר הזה, רבותיי, הוא מאוד חשוב. כי בסופו של דבר, ודווקא גם בזמן של מלחמה, עם ישראל הוא לא עם ששונא. זה מדהים, אנחנו הותקפנו במשך החיים שלנו על ידי כל אומות העולם. ועדיין, עם ישראל זה עם בלי שנאה. זה עם בלי שנאה. אנחנו לא מרגישים שנאה בלב כלפי הגרועים שבאויבינו. אנחנו מרגישים רגשות יכולות להיות רגשות של נקמה על אדם השפוך, ויכולות להיות רגשות של דאגה לילדים שלנו, לביטחון שלנו, אבל אין שנאה חינם. והדבר הזה הוא מדהים, זה באמת דבר שדרוש התבוננות בתוכן הנשמה הישראלית. אבל הדבר הזה בסופו של דבר, זה הסימן הגדול שאנחנו, יש לנו באמת תפקיד כלפי אומות העולם. עם שסבל כל כך הרבה, היה טבעי ביותר שהוא ישנא שנאת מוות את כל העולם. ועדיין עם ישראל הוא עם שאוהב את העולם. וככה צריך להיות, כי בסופו של דבר זאת המגמה שלנו. אז גם כשאנחנו עושים מלחמה, אנחנו צריכים לעשות מלחמה כמו שצריך, וארדפם עד כלותם. ארדוף אויביי ועד השיגם, כן? והשיגם עד כלותם. אבל אנחנו צריכים לעשות את הדברים בלי שנאה. כי בסופו של דבר אנחנו רוצים לקבל. ושמיני עצרת זה בעצם, אז במדרש בעצם, יש מצד אחד איזשהו פן אידיאלי, בשמיני עצרת, שזה הקשר המיוחד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה גם איזשהו בחייה. שאנחנו חייבים לפעמים להתכנס, כי אין לנו פרטנר. צריך לדעת לפעמים שבאמת אין פרטנר. אבל גם שיהיה פרטנר, אבל שיהיה פרטנר אנחנו עדיין שם. זה התמצית, זה שני הפנים קיימים. שני הפנים קיימים, נכון? זה שני הפנים. זאת אומרת, לעת עתה אנחנו צריכים לזכור את המגמה האידיאלית ולבכות שאנחנו לא מגיעים אליה, ולעתיד לבוא יהיה לנו את הבחינה הייחודית הזאת של האוהב שמתגלגל עם האהוב. נראה שכל האירוע הזה מוביל אותנו למדרש לפחות, בכך שכשעם ישראל בעצם מקיים את הייעוד שלו וקורא לאומות העולם להגיע והם לא מגיעים, אז הקדוש ברוך הוא מגלה את הקשר, את הקרבה שלו לעם ישראל ואת הבחירה בעם ישראל. כן. ואז מכוח נכון. זה... יש שם משמואל, אתה מאיר הערה חשובה, יש שם משמואל בשנת תרע"ו במועדים שמיני עצרת. הוא מתעסק עם המדרש, והוא מסביר ככה, הוא מסביר שבאופן עקרוני האומות היו אמורות ליהנות מהשפע שלנו. כלומר, אנחנו מתפללים על כל האומות והשפע יורד דרך עם ישראל על כל האומות. אתם לא רוצים? אז כל אחד יקבל את השפע שלו בנפרד. ואתם תקבלו שפע בנפרד והם בנפרד. כלומר, אתם לא רוצים, אז אני אגלה חיבה יתרה לעם ישראל. אבל בסופו של דבר יש פה אידיאל ובעצם מציאות. זה לפיכך עכשיו, כן? האידיאל והמציאות. אני אציין רק בדבר אחד, מדרש מפורסם, אבל סתם כדי להסביר את המדרש, כי זה מעצבן שקוראים אותו ולא מבינים אותו. המדרש אומר שביום השמיני, קפה, 31. ביום השמיני, מה רעניות פוחד כל יום? לימדך תורה דרך ארץ מן הקורבנות, שאם ילך לאכסניה וקיבלו חברו יום ראשון, וקבלו יפה ומאכילו עופות 2, מאכילו עופות. יום שני,
מאכילו בשר. כן, רואים שהבשר יותר זול מעופות, גם היום זה ככה. טוב, בשר, שלישי, מאכילו דגים. זה לא נכון היום. רביעי, מאכילו ירק, כך בוחן והולך עד שמאכילו קטנית. נו, זה ככה עושים הכנסת אורחים. איזה מין דרך ארץ נמדה תורה? אתה אורח. אבל אתה אורח, לא תמיד סופים. מה שאמרנו, שכאילו בלחץ צריך לעשות כאילו כל נכון, כן. הדרך ארץ הוא מה? הדרך ארץ הוא שבסוף תהפוך את האורח לבן בבית. יפה. בהתחלה האורח, אתה צריך לעשות כל מיני דברים שירגיש, אבל עם הזמן אתה צריך לעשות דבר כזה, הרי אין דבר יותר גרוע לאורח מזה שהוא מרגיש כל הזמן שהוא מפריע. כן? אם כל היום אתה עובדה על השולחן, אז מה הוא מרגיש? אני חייב ללכת, כי אני מפריע כל הזמן. לא. אם אתה מדבר כל יום שולחן, הוא נשאר יותר. תעשה לו פחות מידי. זה ההבנה של המדרש, ככה פשטנית. אבל אני חושב שבעומק, ההבנה היא כמו שאמרתי עכשיו, שבעצם המטרה היא לתת את התחושה הטובה. וזה מה שלמדנו מהקורבנות החג, כמו שאמרנו, המגמה בסופו של דבר היא בעצם להתאחד, להפוך להיות משפחה אחת. אז כן, שמיני עצרת, רבותיי, נסיים בזה, שמיני עצרת, כן, שמיני עצרת הוא חג מאוד מאוד ייחודי. לכאורה אין לו תוכן, אבל האמת היא שהוא מגלם בתוכו שני דברים מאוד עקרוניים. דבר ראשון, חגי ישראל אין עניינן תזכורות היסטוריות, אלא חגי ישראל עניינם זמנים לעבודת השם. ואם יש עבודת השם, כדאי רק בשביל זה לתת חג. אז זה דבר בעצם שמיני עצרת, הוא מגלה לנו על כל חגי ישראל מה הוא תוכנם האמיתי. דבר ראשון. דבר שני, שמיני עצרת זה בעצם הפרספקטיבה ההיסטורית של תפקידו של העם ישראל. בסופו של דבר, אנחנו רוצים להגיע לחג הסוכות, ובלית ברירה אנחנו מתכנסים, דבר אחד. דבר שני, לעולם יהיה איזשהו קשר ייחודי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו חיים את הדברים האלה, אז קודם כל בעזרת השם, כשיגיע שמיני עצרת, אנחנו נחיה אותו ביותר תוקף כמו ביותר עוז, אבל גם ביום יום, בסופו של דבר, המשמעות הגדולה, כמו שאמרנו, ואנחנו חוזרים על הדברים, זה יום שישי הקדוש, מה עושים איתו, כן? האם אנחנו מנצלים אותו, זה דבר ראשון. ודבר שני, בחיי החיים שלנו, גם ההתייחסות שלנו לאומות העולם. זה לא נכון לתת לילדים לדבר בצורה לא יפה על אויבים. ערבים הם לא חמורים והם לא חיות, הם בני אדם שצריכים להילחם בהם כאשר הם מזיקים לנו, וצריכים להילחם בהם ללא רחם. אבל לעולם הבעיה היא שאנחנו מדברים לא יפה, כן? הנה החמור רוכב על חמור או דברים כאלה, אז אנחנו בעצם חוטאים למגמה האלוקית שלנו, כי בסופו של דבר... בשנה אנחנו רואים משהו לחמור. בסדר, זה רק משהו. אני מדבר עכשיו... אני אתה תגיד לי פסוק אחר, זרמת עושים זרמתה, בסך חמורים וזרם, אבל זאת לא הנקודה. אני מקבל עכשיו על המגמה החינוכית. בסופו של דבר, המגמה החינוכית שלנו צריכה להיות שאנחנו רוצים כן לקרב את אומות העולם. ולכן, כמו שלא ייתכן שמורה יזלזל בתלמידים שלו וילמד אותם, אז לא ייתכן שאנחנו לפתח שנאה וזלזול כלפי אומות. אנחנו צריכים להיות קשוחים, כמו שלפעמים מורה צריך להיות קשוח ולשמור על הדיסטנס ועל מי מורה ומי תלמיד. אבל בסופו של דבר, המגמה שלנו היא מגמה אחדותית ואוהבת ומחבקת, ולכן אנחנו צריכים לחנך את עצמנו ואת ילדינו להבחנות האלה בין האדם בתור אדם לבין האויב בתור אויב. יהי רצון שאנחנו נבחין את זה, והקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוח לפגוש את אויבינו, ושחיילי צה"ל בעזרת השם יעשו את משימתם בצורה מלאה
לטובה, והקדוש ברוך הוא יברך אותם, ילכו לשלום, יחזרו לשלום, וגם, ושיערפו השם עבודת השם, שבח מרדכי חיים בן ברכה יהודית. מרדכי חיים בן ברכה יהודית. מרדכי חיים בן ברכה יהודית, מעקד המים וישלח לו הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה ולמה חברה ושגדם, אין הרפנה לו, אין הרפנה תגיד מה לא, עוד את הנוער ראשון, כתבו, פה כל הברכות כולם וכן רצון ונאמר, רבי חן עלי קשה מהרזק כבוד הנושא לסגר ולכל שלמה, עדיין חפש סימן סיפור יגיד תורה ויעדים. התגדל והתקדש שומר הבא. אמן. עם מעדי ואנחנו מודה, ואני מודה בצום כלב כלב ושכן. אמן. חי כל אחד. סלם עגלת כלילי הוא אמן.